חודש טוב ומבורך. חודש טוב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יביא ברכה לנו ולכל ישראל אחינו. אמן. אמן ואמן. חודש שבט זה חודש שיש בו מעלה מאוד גדולה. בחודש הזה שלמה מסיים להכין את בית המקדש הראשון. חכמינו אמרו שבשעה ששלמה הכין את המקדש, הוא עוד לא פתח אותו, פתחו אותו רק בחודש תשרי שאחר כך, אבל ברגע שהוא סיים להכין אותו, עצם הסיום הזה, למרות שהוא עדיין בארגזים, עשה תיקון גדול. מה התיקון? שמזמן שהיה מבול בעולם, מאותו זמן, כל שנה בחודש חשבן היה מבול קטן. סופה, שערה, חורבן קטן. אנחנו יודעים שיש דבר כזה בעולם, כל מיני מקומות, טייפונים, וולקנים וזה. ומאותה שעה ששלמה בנה את הבית הראשון, נרגע חודש חשבן, ויותר לא היו בו יותר סופות ושערות ושיטפונות. מה זה הרעיון, מה לומר? בית מקדש זה שפע. השפע, אם יש כלים לקבל אותו, אז הוא ברכה. מה אם זה ברכה? אבל שאם אין כלים לקבל אותם, מה אם בשיטפון? זה מבול. גם בזמן המבול הראשון, כתוב שאם היו חוזרים בתשובה, כל הגשמים היו הופכים להם לגשמי ברכה. רק מה, הם לא הכינו את עצמם, אז קרה מה שקרה. וגם בדורם צריך להבין, בית מקדש זה כלי לקבל את השפע. יש שפע. יש שפע אינסופי לקדוש ברוך הוא. רק תכין כלים, יהיה לך. יהיה רצון במהרה בימינו אמן. אמן.